שלום, אני עידו אבזן, ואני מזמין אתכם להצטרף אליי למספר דקות של תרגול מיינדפולנס. קודם כל, מצאו לעצמכם מקום נוח, תנוחה נינוחה, אפשר בשכיבה או בישיבה, והתמקדו בנשימה. עצמו את העיניים, ראו כיצד המצח שלכם הופך חלק, נטול קמטים. כיצד הגבות שלכם מתרחקות זו מזו. הרפו את הלסת, שחררו את השרירים, ותנו ללשון לנוח בקלות על החך התחתון. הרגישו כיצד הכתפיים שלכם נשמטות. הרגישו כיצד הבטן שלכם עולה בכל פעם שהאוויר נכנס פנימה ויורדת כשהוא יוצא. הרגישו כיצד המתח עוזב את הגוף שלכם עם כל שאיפה, וכיצד במקומו מגיע השקט, מגיע השלווה. המשיכו לנשום והקפידו על גב זקוף, אך לא מתוח. הרגישו כיצד הבטן שלכם מתנפחת עם כל שאיפה ומתרוקנת עם כל נשיפה. נהדר. עכשיו, בואו ניקח מספר נשימות עמוקות, פנימה והחוצה. תחילה שואפים דרך האף. ואז נושפים דרך הפה. עוד פעם, לאט ובטבעיות. הרגישו כיצד האוויר נכנס, כיצד הוא ממלא את גופכם. ואז הוא עוזב, והגוף מתרוקן. הרגישו כיצד האנרגיה מתחדשת בכם, בכל שאיפה. כיצד אתם משתחררים יותר ויותר עם כל נשיפה. המשיכו להתמקד בנשימה. פנימה, החוצה. הרגישו כיצד אתם נרגעים יותר ויותר, עוד ועוד, עם כל שאיפה ועם כל נשיפה. נושמים, נרגעים, נפלא. כעת, המשיכו לנשום רגיל, בטבעיות. היו מודעים לנשימה, לאוויר שנכנס, ולאוויר שיוצא. אם עולים כאב או אי נוחות במהלך התרגול, הבחינו בהם, טפלו בעצמכם, וחזרו לנשימות. כעת, היו ערים לרגע הזה, שבין הנשיפה לשאיפה, למרווח שנוצר בין נשימה לנשימה. זכרו, בכל פעם שעולה מחשבה, הבחינו בה, הכירו בה ושחררו אותה. אל תאחזו בה. הקפידו לחזור כל הזמן אל הבטן, שעולה ויורדת. ושוב עולה ויורדת. היו נוכחים ברגע הזה, בשקט, בשלווה. וגם אם מחשבות עולות, נניחו להן להמשיך, כפי שבאו, ואל תלכו אחריהן. פשוט תמשיכו לנשום, לשאוף, לנשוף. לשאוף ולנשוף. התמקדו באוויר שנכנס דרך האף, דרך הנחיריים ויוצא דרך הפה. כך, ככל שנתמיד ונתרגל,
נוכל להביא את השקט הזה אל חיי היום-יום שלנו, אל המציאות. כך נפתח יציבות, בהירות, ערנות וחדות, ונוכל לשלוט בתודעתנו. ושוב, אם עולים רגשות, דאגות, תחושות או מחשבות, אם העבר עולה או העתיד, רק תהיו ערים אליהם, הבחינו בהם, ללא שיפוטיות, ללא ביקורת, ושחררו אותם עם הנשיפה. הקפידו לחזור כל הזמן אל הנשימה, אל הרגע הזה, אל השקט שבין נשימה אחת לשנייה, אל השקט שבין השאיפה לנשיפה. המשיכו לנשום, קבלו את כל מה שעולה באהבה, הבחינו במה שעולה וחזרו שוב תמיד אל הנשימה. פנימה והחוצה. פנימה והחוצה. נהדר. בואו ניקח עוד כמה נשימות ביחד. פנימה והחוצה. כעת בואו נתמקד בסביבה שלנו. הקשיבו לצלילים, לציפורים, למכוניות. לאט לאט מקדו את תשומת הלב ברגליים והתחילו להניע את האצבעות. כעת תעבירו את תשומת הלב אל כפות הידיים, הזיזו אותן, הזרימו את הדם חזרה על האצבעות, ולאט לאט פיקחו את העיניים. תודה.